הערב, שעל שמו נקרא כל הפרויקט המוזיקלי. נשארנו מעטים. האלבום, גם באלבום זה דואט, ושרה יחד עם ערן סיוון שביט, שהיא גרה בברלין, אז היא לא יכלה להשתתף איתנו, אבל שמחנו מאוד שליאורה מצטרפת אלינו, ואם אמרתי ש-1919 שיר פתיחה, אז נשארנו מעטים הוא שיר סיום, וכל אחד יכול לחשוב למה הכוונה ונשארנו מעטים, אבל אני חושב שיש בזה גם כוח ותקווה. אבל אני רוצה לברר משהו. יש פה משפט כזה שאומר, ואין לנעורנו רפואה. כתב את זה אברהם סוצקובר. מנדיקן, איך היית מתרגם את זה ליידיש? אין לנעורנו רפואה. זה במקור ביידיש. אני משאל את הפרופסור של שם השדיר. את בני מר, שתיך בני. אם זה יוגן, עוד נשכנצו. אם זה יוגן, עוד נשכנצו. ואין לנעורנו רפואה. איזה משפט יפה. אברהם סוצקובר כתב. ואין לנעורנו רפואה,